כל הבחורות שהכרתי בחיים חיפשו גבר רגיש. גבר שלא מפחד לבכות. גבר שלא מפחד להביע. גבר שיבוא איתם לראות את לרכב על הלוויתם, יישאר בעולם לפחות שלוש דקות נגיד, שתי דקות, דקה. כתוביות, אוקיי, בואו נסגור עם כתוביות, יפה. אני גבר רגיש, באמת. אני מביע, באבו אבו אני מביע. אני בוכה כשאני רואה את רפי גינת. אני בוכה כשאני רואה את אירית ענבי בעגלת הלוטו בבית מפעל הפיס. מה השתבש כאן בכל הסיפור הזה? בוא תסביר לי, כאילו, אתם, מה שאתם מחפשות בנו בעצם זה אותי. למה אתם לא קמות עכשיו בבת אחת מהכיסאות, רצות לבמה, קורעות לי את הבגדים, מבצעות בעצמכם, גוררות אותי לרבנות, שמות עליי את השייבה, כמו שסבתא חנה הייתה אומרת, מה יש פה רע? מה יש פה רע? אני חושב שגם פה יש לי תיאוריה. זאת אומרת, אני באמת מאמין שאתם מחפשות גבר רגיש. בתור פמיניסט אני אפילו מאמין שמגיע לכם גבר רגיש, אבל לדעתי, אתם לא מחפשות גבר רגיש מוכן, אתם רוצות להכין גבר רגיש. זה העניין. כמו שאנחנו הבנים בגיל 8 לא רצינו לקבל היום הולדת מטוס פלסטיק מוכן, לא! התבקשנו לעגל כל מיני קרטונים מעפנים של ביטאון חיל האוויר, להדביק אותה בדלק פלסטי לבן שעושה לך קרומים של פלקטיפוס בין האצבעות, כדי שחודשיים אחר כך נוכל לתלות מתחת למנורה שלנו ספיטפייר, שנראה כמו ארטישוק ירושלמי. לא דבר נשים. אל תיתנו להם גבר רגיש מוכן, אתם פספסים את כל הפואנטה! גבר זה לא אורגניזם, גבר זה קיט, גבר זה בת יוזיאל, גבר זה הכינותי מראש. כל הגברים המסתוריים, השתקנים, הפרא העציל, עם אייקיו של חציל, בגופיות לבנות, זיפים, מבטים קשוחים של ברוס לי באמצע התקף חורים. בשבילנו הם סתם ארסים בלירה, בשביל נשים הם פרויקט. אני אצליח לחדור פנימה, למצוא את הרגיש אחרי החזות המחוספסת. אני אצליח לגרד את שכבת הגבריות ולהגיע לנקמה. הלו, אני רגיש גם בלי גירודים. אני גבר לא חשגד. ודווקא בגלל שאני גבר רגיש ולא רון קופמן, אין לי בת זוג רשמית, אני חושב, מאז פרעות קישינב, אבל יש לי כל מיני ידידות. וזה קצת בסה להיות ידיד של מישהי, כי יום אחד יהיה לה איזשהו בן זוג, כשהוא ישאל מה הקשר ביניכם, כי אתם ממש תהיו, אנחנו רק ידידים. איזה כיף זה להיות רק, נכון? תודה רבה, אנשים, הייתי רק מיום הולד, שיהיה לכם רק!